שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לביבות סלק קלאסיות. המצרכים הם 3 ביצים, כוס פירורי לחם, חצי כפית מלח, מעט פלפל שחור, 4 תפוחי אדמה בינוניים, בצל אחד גדול ו3 סלק בינוני. אופן ההכנה: אני מקלפת את הסלק, התפוחי האדמה והבצל. אני מגרדת את הסלק. גם את התפוח האדמה. וגם את הבצל. ומערבבת. אני מוסיפה את הביצים, את פירורי הלחם, את המלח, מעט פלפל שחור, ומערבבת לתערובת אחידה. אני סוחטת היטב את התערובת ומעבירה לקערה אחרת. שימו לב איך התערובת צריכה להיות בלי נוזלים. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית. מוסיפה שמן. וכשהשמן חם, אני יוצרת מהתערובת כדור ומניחה בשמן. בעזרת מזלג אני מועכת מעט. כך אני מוסיפה עוד כדורים למחבת ומטגנת משני הצדדים עד לצבע זהוב יפה. שימו לב, אם הכדור עגול ולא מתפרק, אז סחטנו את התערובת היטב.
אני הופכת ומתגנת את הצד השני עד לצבע זהוב יפה. מוציאה לצלחת על נייר סופג. כך אני ממשיכה להכין עד שנגמר לי התערובת. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.